השישים שבועותי, החלטנו לנסוע לסוף שבוע ארוך לקפריסין. בדודי פרי הייתה לה הפתעה גדולה. כולנו טסנו לקפריסין ושם עשינו כיף. הגענו לספיליה בהרי הטרודוס. ספיליה כפר חמוד וקטן בגובה של 1,000 מטר. לכפר יש שעון מעורר מקומי וגם כביש עוקף. בשבת טיילנו ברגל ויתר הימים לקחנו שני ג'יפים וחרשנו את דרכי עפר בהרי טרודוס. תגידי לו סבא במתמטי, לא זה יופי, תגידי לו. תגידי לו, ואז תראי את זה בטלוויזיה, אתה יכול לראות את זה בטלוויזיה? אז תגידי, תראה איזה יופי. תגידי לו, תגידי לו, אבא, תראה איזה יופי. אבל תגידי חזק, אבא. הנה, עכשיו נעשה 3-4 ו... ואז תגידי חזק. 3-4 ו... לא הלכנו את 3.5 קילומטר, אבל כן עלינו לפסגה. Yeah.
feather. הפרי הלאומי בקפריסין הוא ענבים. ביקרנו בניקוסיה המחולקת ואכלנו גלידה. Like a
היה נהדר, תודה לכולם.